לפעמים הוא מביא מילה אחת, לפעמים הוא מביא מילה וכולי, ולכל דבר כזה הרבי נותן את ההסבר, את הפירוש. אני לא חשבתי שצריך בכלל להתייחס לדיבור המתחיל. בקיצור, מאז שתפסתי את זה פעם ראשונה, אני לא זוכר בדיוק מתי זה היה, אבל אני רדפתי כל הזמן להשיג את לא יודע, זה היום, אני יוצא היום, עדיין יוצא מדי שבוע, כן? אני גם בקריית ארבע, לא ראיתי את זה בקריית ארבע, אני אגיד לוויקטור, זה לא תקין, לא תקין. אני בקריית ארבע 26 שנים לא ראיתי את זה. 26 שנים לא ראיתי את זה. לפני שהתחתנתי ובאתי בקריית ארבע, אז כל פעם חיפשתי את זה. חיפשתי את לראות מה הייתי מתכונן בפרשה. טוב, בכל אופן אני רוצה לספר לכם סיפור ששמענו על הבן שלנו בשבי מאחד השבויים שחזר. וזה היה לא מזמן, למרות שהוא חזר בעסקה הראשונה, לפני למעלה משנה וחצי. אבל לא יכולנו לדבר איתו עד לא מזמן, מכל מיני סיבות, לא משנה כרגע. שמו רון, הוא השתחרר כמחווה לפוטין. הוא נולד בארץ, הוריו עלו מרוסיה, יש לו אזרחות רוסית, והוא השתחרר. הוא היה 50 ימים בבתים של מה שנקרא חפים מפשע, והעבירו אותו מבית לבית. אחרי 50 יום הורידו אותו למנהרה. הוא סיפר לנו, עכשיו, הוא לא שומר מצוות בניגלה, אותו בחור. שאלתי אותו, מה עשית 50 ימים בבתים של הישמעאלים האלה? הוא אמר לי, התפללתי כל היום. אמרתי לו, איך אתה יודע להתפלל? לא יודע, ממה ששמעתי. אני פה בארץ ישראל, ממה ששמעתי, התפללתי, חזרתי על אותם דברים והתפללתי. פניתי לריבונו של עולם. שלא נשאר לי שום דבר, שאני נמצא בסכנת נפשות יומית, שאני כל שנייה חושש שהחמאסניק שמכוון עליי את הנשק יראה לי כדור בראש. זה מה שנשאר לי לעשות. ואז מורידים אותו למנהרה, והוא בפחד מוות. הוא מספר שהמנהרה הייתה מנהרה מאוד מאוד גרועה. לא מנהרה של ראשי החמאס, וזה מה שנקרא לוקסוס, עם חרסינות בדפנות, ואפשר לעמוד מלוא הקומה וללכת לשירותים וחדרים. מנהרה הכי גרועה. רק בטון חול, אתה צריך ללכת ככה, כפוף, ובקושי תאורה ומחניק. מורידים אותו למטה, יורדים למטה, אני לא יודע כמה, 50 מטר, אני לא יודע כמה. ואז הוא מגיע, הוא רואה שם חדרון קטן, והוא מבין, בקושי יש תאורה, הוא קולט שיש שם אנשים. מתוך החדרון הזה יוצא אחד, מגיע אליו, מחבק אותו, מכניס אותו לעניינים, מאיר לו פנים, וזה איתם. הם היו 4 גברים בתוך החדרון הקטן. זה חדרון שרק אפשר לשבת. אי אפשר לעמוד אפילו, רק לשבת, ושם הכניסו אותם, ונתנו להם, כשהם היו שם 5, נתנו להם לאכול ביום פיתה אחת ל5 גברים, וקופסת שימורים של בשר. זה מה שנתנו להם ל5 גברים ביום. והוא מספר שכשהוא הגיע, איתן קם, יצא משם, חיבק אותו, הכניס אותו לעניינים, הרגיע אותו, כי רון בכלל, הוא לא ידע מה הולכים לעשות איתו. לקחו אותו, הורידו אותו למנהרה, הוא לא ידע מה הולכים לעשות איתו. אז הוא איתן קם וחיבק אותו, והכניס אותו לעניינים, והפיח בו רוח, ושימח אותו. והוא אמר שהיו שם שני חבר'ה קיבוצניקים, שהיו בייאוש גמור מהמצב. תבינו שגם הגוף כבר עשרות ימים יושבים שם, הגוף, משהו כבר מתנוון, אתה לא יכול לעמוד, אתה לא יכול לזוז, אתה בקושי אוכל.
אתה לא ישן טוב, ג'וקים וכל מיני דברים כאלה. והוא אמר שאיתן הקפיד להרים שם את הרוח לכולם. ואז היו להם הרבה שיחות. הוא אמר שאיתן הקפיד שכל הזמן הם ידברו עד שהם ידמו. כדי שלא כל אחד ישקע בתוך הקושי שלו. אז הוא אמר שהיו לי שיחות עם איתן, היא מאוד מאוד, בגלל שהוא הראשון שקם וחיבב אותי, אז היו לי את הרבה שיחות. אז שימו לב מה הבן שלי אמר לו. הוא אמר לו, יש מנהל לעולם, אני פה בתפקיד, וכשיגמר התפקיד, אני אחזור הביתה. כך הוא אמר לו. עכשיו, אני שמעתי את זה בסך הכל לפני חודשיים, בסיפור הזה. אני גם דיברתי ככה לאורך כל התקופה. יש תפקיד, יש בעל הבית לעולם, יש מי שמנהל. בעל הבית החליט בדיוק את מי לשים במנהרה, את מי לשים איפה, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצור, מי לא בקיצור, כן? לא עלינו, מי באש וכו' וכו', לא עלינו. ויש תפקיד. אז זה מעניין למרות שלא ראיתי את הבן שלי כבר 1 שנה ו8 חודשים, אני האחרון שראיתי אותו, בכל המועד סוכות. האחרון מהמשפחה שראה אותו ונפרד ממנו, היינו באיזה מקום, אני ליוויתי אותו לאוטובוס ואחרי שנפרדתי ממנו. למרות שלא דיברתי איתו, אני חשבתי בצורה כזאת וגם הוא חושב בצורה כזאת. פלא. בכל אופן, בפרשה שלנו, פרשת חוקת, זו הפעם הראשונה שיש לנו שבויים, שבייה, מאז יציאת מצרים. אברהם אבינו ולוט, עוד אין עם ישראל. שמעון לוי דינה, עוד אין עם ישראל. בפעם הראשונה שיש עם ישראל ויש לנו מלחמה עם שבי, פרשה שלנו, פרק כ"א, מלחמת הכנענים אל אחריו. הפסוק הקודם כתוב שאהרון הכהן נפטר. ויבכו אותו כל בית ישראל. רש"י אומר, הדברים והאנשים, רודף שלום, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו. ועכשיו חסרים לנו שני דברים. חסרה לנו הדמות שעושה שלום בעם ישראל, וחסרים לנו ענני כבוד. מה המשמעות שאין יותר ענני כבוד? עם ישראל מתקרב לארץ ישראל, זה שנת ה-40, מתקרב לארץ ישראל, מתחילים להיפרד מההנהגה הניסית. גם מרים, לפני זה נפטרה, אין מים, אין באר. עכשיו זה כבר הולך להיות לאט לאט משהו אחר. ואין ענני כבוד. וישמע כנעני מלך ערד יושב בנגב, מה הוא שמע? חז"ל, רש"י מביא, שהסתלקו ענני כבוד. מת אהרון, הסתלקו ענני כבוד, זה הזמן לתקוף את עם ישראל. וישמע כנעני מלך ערד יושב בנגב, כי בא ישראל דרך האתרים, וילחם בישראל ואיש ממנו שבי. הוא שווה שבי מאיתנו. כלומר, הוא שווה שבי שלנו. אולי זה מה שחז"ל אומרים, שזה אינה אלא שפחה כנענית. היא בעצמה הייתה שבויה אצלנו, והוא שווה את השוויה. אבל התורה העלימה את השוויה. לא כתוב, התורה לא מפרטת מה זה השוויה. מה התגובה של עם ישראל אחרי המלחמה והשוויה? וידר ישראל נדר לאדוני ויאמר, אם נתון תיתן את העם הזה בידי ואחרמתי את עריהם. אמרנו שאהרון הכהן כבר לא נמצא, אבל הרוח של אהרון הכהן בתוך מחנה ישראל. וידר ישראל זה לשון יחיד. זאת אומרת שעם ישראל כאיש אחד בלב אחד. אם נתון תיתן את העם הזה בידי ואחרמתי את עריהם. אחרמתי את עריהם, אומרים המפרשים, כל הרכוש הולך למשכן, לא לכיס שלנו. לא רוצים להתעשר.
כל המלחמה הזאת היא לשם שמיים, כדי להציל. אבל את מי להציל? תכף נראה. ואז הפסוק האחרון פה בסיפור הזה, יש פה ביטוי שמופיע פעם אחת בכל התנ"ך. כתוב, וישמע אדוני בקול ישראל, ויתן את הכנעני, ויחרם את עין ואת ערב, ויקרא שם המקום חורמה. וישמע השם בקול ישראל מופיע רק פה בכל התנ"ך. וישמע השם בקול ישראל, איזה מדרגה. ישראל נודרים נדר, לא שלא שומע. והתורה לא כותבת מה היה עם השוויה. אם כתבת לי שהייתה שוויה, תכתוב לי איך זה נגמר. למה התורה לא כותבת? אז בואו נחזור קצת שנייה אחורה. הכנעני מגיע, נלחם בישראל, שובה שבי. חז"ל אומרים, אינה לה שפחה כנענית אחת. ישראל יוצאים לסבב ב', יוצאים למלחמה. למה יצאו למלחמה בפעם השנייה? כדי להציל את השפחה? זה לא הגיוני. אמרנו שאין ענני כבוד, עכשיו זה מלחמה עם הידיים שלנו, עם חרבות, עם חניתות, מה שהיה. מלחמה בדרך הטבע, צבא מתנגש בצבא. יכולים להיות הרוגים. ומי אמר שתצליח להציל אותה? אז למה יצאו למלחמה? תשובה, לא יצאו למלחמה כדי להציל את השפחה. יצאו למלחמה כדי להציל את כלל ישראל. ממה להציל את כלל ישראל? אני מזכיר, עם ישראל עומד להיכנס לארץ ישראל, ועכשיו כולם מסתכלים מה יקרה פה עם המלחמה הזאת. איך עם ישראל יתנהג? אם עם ישראל היה פוחד להילחם בכנעני, לצאת שוב למלחמה בכנעני, זה היה מסר לכל עמי כנען, אלה פחדנים. אלה פחדנים, אפשר לגמור אותם מהר. לכן היה הכרח לצאת למלחמה, גם במחיר של הרוגים, גם אם לא יצילו את השפחה, כדי להציל את כלל ישראל, את המיליון. זה מה שהתורה, כנראה, בא להגיד לנו. לכן גם אולי התורה לא כותבת מה היה בסוף. כן השיבו את השוויה, לא השיבו את השוויה, התורה לא כותבת. אם התורה לא כותבת, התורה מעלימה. אם התורה בהתחלה לא כותבת שזאת הייתה שפחה אחת, אלא ביטוי כללי, והאיש ממנו שבי, אז התורה רוצה שתישאר ברובד הכללי. כשאתה יוצא למלחמה, מה שעומד על הפרק זה כלל ישראל. וכך אתה גם משחרר את השבויים שלך. בדיוק עכשיו דיברתי באיזה זום, אז אמרתי, במלחמת יום כיפור, שהיו לנו הרבה מאוד עבודות, מעל 2,000 הרוגים, מתי עשו את החילופי שבויים? בסוף. במה היו עסוקים? בלהכריע את האויב. ולהכריע את האויב זה לאו דווקא להרוג את החייל המצרי האחרון. קיטרו את הארמי השלישי, הם נכנעו, נגמרה המלחמה. חבל מה שהיה אחר כך, כן? שהחזירו להם את זה, חבל מאוד. אבל במלחמה אתה אמור להיות עסוק רק בדבר אחד, הצלה של כלל ישראל. כאשר יש לך שבויים במלחמה, נוצר מתח נוראי בין מאזן האימה של המשפחות של השבויים, משפחות שבורות ומרוסקות. זה ממש להרגיש מה שהגמרא בבבא בתרא אומרת, שהשבוי יש לו את כל הצרות. הוא בסכנת רעב, הוא ערום, מתעללים בו, בסכנת נפשות כל רגע. והגמרא מדברת שם על השבוי. אבל מה עם משפחתו? משפחתו עוברת איתו את כל האיסורים האלה, גם כן. כל המחשבות, מה קורה. אז יש לך מתח נוראי בין מאזן האימה של המשפחות לבין מאזן האומה של כלל ישראל, שכלל ישראל אסור לו להיכנע. אז מה אתה עושה? אתה לא מפקיר את השבויים שלך, אתה לא נכנע לדרישות של האויב, כי
זה יתמרץ אותו להמשיך לחטוף לך. מה אתה עושה? אתה נלחם. אתה נלחם. עד שהאויב נכנע. האם זה אומר שתצליח להציל את כל השבויים? אולי לא. מה לעשות? זה נורא והיום, אבל מה לעשות? מה יקרה אם חס וחלילה ייכנו? מה יקרה אם חס וחלילה המלחמה מסתיימת שחמאס חוזר לשלטון בעזה, חס וחלילה? מה יקרה? מה המסר לכל הערבים ביהודה ושומרון? אחרי מה שהם עשו לנו בשמיני עצרת, אחרי כל המלחמה הארוכה הזאת, בסוף היהודים נכנעו. בסוף מה שחשוב ליהודים זה הפרט ולא הכלל. זה דבר שהתורה באה להציל אותנו ממנו. שאנחנו נחשוב על עצמנו כאוסף של יחידים ולא ככלל. לכן מלחמה, יש לנו פה שבויה, התורה אומרת לך, אתה לא מתמקד בשבויה. אתה מתמקד בכלל, ובישועת הכלל יבשע גם הפרט. אתה חשבתי עוד רעיון. למה חז"ל אמרו שזו שפחה כנענית? אולי זה כמו מה שהרמב"ם בהלכות שבת של גויים שבאו לנזקי קש ותבל בשבת בעיר ספר, עיר שהיא צמודה לגבול, יוצאים עליהם בכלי זין בשבת. עכשיו, אם היו שואלים אותי, הייתי אומר, תחכה 24 שעות, חילול שבת, חס וחלילה, מה פתאום? למה לחלל שבת? מה יקרה? נכון? מה יקרה? אנחנו מדברים הרי, הצבא זה חילול שבת המוני. מה יקרה? תחכה 24 שעות, 12 שעות, מה יקרה? אחרי זה תילחם בהם כמה שאתה רוצה. אבל הרמב"ם פוסק, להוציאו עליהם בכלי זין בשבת, מחללים שבת בעיר ספר, אפילו שהם באו על עסקי קש ותבן. מה זה קש ותבן? ממון, וממון הכי פעוט שיש. קש ותבן. הקש ותבן זה השפחה הכנענית. מה זה שפחה כנענית? היא לא משלנו, היא חצי, כן? ועברה בכל זאת חצי דרך כדי שתוכל להיות איתנו. תפילה, 7 מצוות בני נוח, אבל היא לא מישראל לחלוטין. זה משהו פעוט, זה משהו שהיית אומר, טוב, לא משנה, לא צריך לצאת למלחמה, לא צריך לסכן עכשיו זה, אבל לא, צריך לצאת למלחמה כי המיליונים כאן בסכנה. ולכן גם בשבת מחללים שבת בעיר ספר, אפילו על עסקי קש ותבן, כי הסכנה פה זה על כלל ישראל. לכן מחללים את זה שבת. וזה וחי בהם. אז אנחנו מתפללים שהחטופים כולם, השבויים, ישוחררו בדרך של קידוש השם. שלא יהיה חס וחלילה חילול השם של כניעה לרוע העולמי, הרוע שאנחנו צריכים לחלות אותו מעולמו של הקדוש ברוך הוא. זה התפקיד שלנו, של עם ישראל. זה לא סתם שהשיא הרוע הגיע דווקא לפה. עד אז חשבנו שדאעש זה הכי נורא שיש. עד שבאו החמאסניקים. כי לא ראינו שדאעש, כן, שוחטים תינוקות. לא נראה לי שראינו את זה. אבל כאן מה שראינו הוא איזה דברים. הרוע נשלח אל שיא הרוע, אל שיא הטוב. ואנחנו חייבים לנקות את עולמו של הקדוש ברוך הוא מהרוע הזה. וברוך השם שגם שיתפנו את אמריקה בהכחדה של התוכנית הגרעין באיראן וכן הלאה, ששיתפנו אותם בזה, כדי שהמעצמה העולמית תשדר לכל העולם שאנחנו מתחילים להילחם ברוע העולמי. מה זה? מה שיש. לא משנה, מה שיש. התוועדות חסידית, מה שהיא יכולה לפעול, אפילו מלאך מיכאל לא יכול לפעול. אתה לא הולך. אנחנו עוד רגע פורצים פה בריקוד ומודים להשם על זה שהבן שלך, כמו שהרב הרייץ, יצא מהמאסר, מהשבי היום. אנחנו לא נותנים כאן לרגע לפני שאנחנו נלכות פה, אבל לפני זה אני רוצה לראות מי מרים יד.
החטוף, אנחנו 50 מטר ממנו. יושב פה יהודי, חילי, תרים את היד. הנה, הוא בדירה, הבן שלך החליף אותו בדירה. כן? ואנחנו רוצים לעשות משהו שהוא יחזור הביתה. אני לוקח על עצמי החלטה טובה. קוראים לבן, איתן אותיות, עכשיו, לי מחיאות כפיים, עכשיו זה למייס. אנחנו לוקחים החלטה טובה, כל מי שיושב פה שמוכן לקבל החלטה טובה, החלטה זה אומר מוחלט. אין משחקים, עד שהוא לא חוזר לא עוצרים. כמו שאנחנו רואים את המסירות נפש שלך, אני לא יודע ממה אתה עשוי. אבל אנחנו, משהו לוקחים מפה. מה זה אומר? דבר ראשון, מי שעדיין לא לומד תניא יומי, שיקבל על עצמו לזכות איתן, שיחזור הביתה, שהוא לומד תניא יומי עד שהוא חוזר. מי שכבר לומד תניא יומי, ועדיין לא מקפיד על ללמוד פרק תניא לפני התפילה. הרב דיבר על זה בדף של מ"ט, שחסידים, צריך להזכיר את רבי נפות אפס עכשיו, שהוא ממש היה לו קורצח בזה, שחסיד מתחיל את היום שלו עם פרק תניא. פרק תניא זה יום אחר. זה חוץ מהתניא היומי. אפשר לעשות את זה, מי שרוצה להרוויח, יש פה אנשים ביזנסמנים, זה אומרים, אני אלמד את התניא היומי, אלמד את כל הפרק, לא משנה. פרק תניא זה פרק תניא. מההתחלה עד הסוף תקרא מילה במילה, זה לוקח 3 דקות, 4 דקות, כמה זה לקח לנו היום לקרוא פרק? 5 דקות. אין לך 5 דקות, תקרא 3 דקות. אבל מי שמרים את היד עכשיו, אנחנו נעשה לחיים, החלטה טובה מההיוועדות הזו שהוא חוזר הביתה, שהוא לוקח על עצמו עד שהוא חוזר, הוא לא יוצא. כל יום הוא לומד תניא, תניא יומי או פרק תניא, שאיתן יחזור אלינו הביתה, ואנחנו עכשיו הולכים לרקוד איתן בן אברהם. בוא נגיד לחיים קודם כל, לחיים איתך? לחיים, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, והרב ודאי עכשיו נמצא איתנו פה, ברכה, מה שהתוועדות חסידית יכולה לפעול, אפילו מלאך מיכאל לא יכול לפעול. למה? כשיושבים ביחד ופותחים את הלב ומבקשים באמת מהלב שהקדוש ברוך הוא ירחם וישחרר, שישחרר, הקדוש ברוך הוא כל יכול. ואנחנו גם צריכים לשחרר, כל אחד מאיתנו חטוף, יושב במנהרה, חושב איזה הודעות לענות בוואטסאפ, כן לענות, ישוע עצר את השמש. אנחנו יכולים לעצור יותר את השמש. לסגור את הטלפון ל3 דקות וללמוד תניא. מה יותר גדול? לעצור את השמש? או 3 דקות לעצור את הטלפון וללמוד תניא? מה יותר גדול? למה? אוקיי? מה ככה תעשו לי משהו אחר? אנחנו יודעים שבשבילנו 3 דקות לעצור את הטלפון, זה מה שיהושע אמר, טוב לי לומר שירה, כי יש פה שירה יותר גדולה. שיהודי באמצע היום שלו, יש את כל התמרוצים, למה אני לא יכול, 3 דקות לעצור ולהגיד אני יכול לעצור את השמש או את הירח, יכול לעצור, לחיים, בוא נגיד לך. החלטה, מי מרים את היד? לא, מי מרים את היד? מי מרים את היד בזכות איתן אברהם בן אפרת? הכל פה א', איתן אברהם אפרת. וגם מרים את היד. מה ההחלטה? פרק תניא יומי. אני גם פרק תניא יומי כל יום לחיים. אני עדיין לא מרים את היד. חבר'ה, אבל לא בכפייה. אין פה נשק. רק מי שבאמת רוצה לקבל בחירה